Usually, you all always had a couple of times a year that you went to the shops and sit for a while. It's enjoyable to see the kids happy and I like it. נחמד מאוד, משמח. כיף לפגוש אותם כאן, פנים אל פנים. אני מקווה שהם יוצאים מכאן שמחים, ושגם בהמשך יצאו שמחים מהמשחקים. מתעדכנים, גם עם החולצה, עם שער המרצ'נדייז, אפילו הילדים שלי משגעים אותי, אפילו עם שעון מעורר, עם מצעים, עם קריות, ועם עוד הרבה דברים נחמדים, מסמל של מכבי. וזה כיף שזה סובב אותם כל היום, לא רק בימים של משחק. כשהייתי ילד זה הסתכם בעיקר בחולצה וצעיף, אבל כן, היה את המרדף הזה, ומי שהגיע עם זה לבית ספר היה, לא היה מאושר ממנו.